תמיד יש את הסנונית הראשונה שמגיעה אליהם והם כבר מתחילים למצוא מכירת חמץ. כאילו יש חודש לא, אפשר למכור כבר מעכשיו, אבל כאילו, בסך הכל אתה נותן לו אחריות, אבל הוא בדרך כלל לא מסודר עם הניירות עד שזה... עד שלא התקרבנו לראש חודש עשרה. למה עובר את זה? מי ה-17? אה? מה, אתה צריך דווקא אצלי? הגוי שלי הוא... הגוי שלי יותר גדול משלך, אבל... לא, אבל... אני מסתדר עם המכירות. תקרא כמה כסף יש שם. בגלל זה אני לא... כל אחד, אתה כבר התגלית, מה עכשיו? טוב, התגלית. מי שאשתו ילדה, זה סיפור מעניין. אשתו ילדה, וכיוון שאשתו ילדה, אז הוא כבר היה כמה ימים לפני פסח בבית של החותן. והוא חשב שהוא יחזור לבית שלו לקראת החג. נו, אבל כשאתה נמצא בתלוי בידיים של האישה, אתה לא יודע כלום. אז מתברר לו שהם יחזרו רק בתוך החג. הוא חשב, כשהוא עזב את הבית, הוא חשב שהוא יחזור בליל 14. אז הוא לא עשה בדיקה לפני שהוא עזב. עכשיו, החליטו, בוא נשאר ליל הסדר שם, ועוד יום, יומיים, ואחר כך נחזור. האם הבן אדם הזה צריך באור ל-14, לקחת את האוטו, לנסוע לבית שלו, ולעשות בדיקה או לא? עוד פעם, הוא עזב את הבית כשהוא לא היה צריך לעשות בדיקה, כי הוא חשב שהוא יבוא באור ל-14 לעשות בדיקה. אבל מה אתה רוצה ממנו? נכון, אבל הוא יחזור בתוך החג. הוא יחזור בתוך החג. הוא יודע שלפני החג לא, זה תוכנן שהוא יחזור לפני החג. עכשיו הוא יודע שבתוך החג הוא לא יחזור. הוא יודע את זה שלושה ימים לפני יום 14. יש לו זמן לנסוע עם סוס ועגלה גם כן. הוא לא הספיק לנקות גם כן. לא אני, יש לי פה עוקץ, לא סתם אני אומר משהו, יש פה עקיצה בשאלה הזאת. אז הוא חוזר, הוא מנקה, הוא בודק, הוא שורף, הוא מברך. כל יהודי, מי עכשיו, 30 יום קודם החג, יהודי שעוזב את הבית שלו, והוא לא יהיה בחג בבית, או שהוא חוזר בתוך החג הביתה, הוא צריך לעשות בדיקת חמץ לילה לפני שהוא עוזב, זה הלכה פסוקה. אבל אם הבן אדם חשב שהוא... בלי בר. אבל אם הבן אדם חשב שהוא כן יחזור, והוא יהיה באור ל-14 הביתה, אז היה מותר לו לעזוב את הבית 30 יום לפני בדיקה? מותר. עכשיו הוא נמצא בעיר אחרת. מה זה עיר אחרת? לא, לא יודע, נס ציונה. לצורך הדוגמה. הוא נמצא בנס ציונה, עיר אחרת. עכשיו, פתאום הוחלט, אנחנו לא נחזור ל-14, אנחנו נחזור במוצאי החג הראשון. נעשה ליל הסדר אצל ההורים. אז האם הוא צריך לקחת את האוטו על פי הלכה, לנסוע הביתה, לנקות אותו ולעשות בדיקת חמץ, או לא? חייב! תשובה, לא! למה? אבל הוא חוזר, איך הוא לא דיברתי על זה מקודם. עם האבא? לא, בסיפור עם האבא זה שהוא ידע שהוא לא יהיה. פה הכוונה תופסת. הוא חשב שהוא יהיה, אז היה מותר לו לעזוב. אומרת לך ההלכה, אם אתה בעיר אחרת, תנאי אחד, ואתה חשבת שאתה תחזור הביתה, אז היה מותר לך לעזוב. לא מחייבים אותך בדיקת חמץ בבית, חד משמעית. אבל הבית יש בו חמץ עליו, אתה? אז אתה תבוא הביתה, אתה תנקה את הבית, תאסוף את הכל, תברך על ביעור חמץ, ותשרוף אותו לפח. לא, כן. אף אחד לא יבוא לבית, זה מחכים על התחל, נורמלי. אתם צריכים להבין שהסיפור לחוד והפרקטיקה לחוד. עוד אומרים עליך שאתה לא מחמיר.